איך אדם מבוזה בזה שהוא מחלל שבת, יכול לפגוע בקדושה של השבת? הגמור שלנו, שווה דף מ"ד, אומרת לשיטת רב, רב לוזור ברב שמעון, שאפשר להשתמש ולהסתפק מהשמן שבנר, גם כשהוא קובע, ואפילו כשהוא דולק. רב שמעון בן לוזור פה הוא הכי מקל משאר עם רב מאיר ורב יהודה. אבל יש רב יהודה ראש רב שמעון בן לוזור אחר. בספר מרגילו של ש"ס מביא בשם אביר כס אליהו. יש בסנהדרין, רב שמעון בן לוזר אומר שהמחל אל שבס ניתן להצילו בנפשוי. זה לא נפסק ככה על ההלוכי, אבל ככה שיטת רב לוזר ברב שמעון, שאחד שמחלל שבת, ניתן להציל אותו בנפשו. איך זה יכול להיות שאדם שהוא כל כך מבוזה, אם הוא מחלל שבת, האם החילול שלו פוגע בקדושה שלה? הרי בעצם מה זה חילול? חילול זה פגיעה בקדושה. אלא מה? כי כל יהודי יש לו חלק אלוקה ממעל, נשומו. וכשיהודי מחלל שבת, אז הוא פוגע בקדושה של השבת. אומר אספוסמס שזה החידוש הגדול, שבכוחנו, בכוח של כל יהודי ויהודי, לכבד את השבת ולהגדיל את הקדושה של השבת. וייתכן שזה, רבי אלעזר לא ורבי שמעון, פה אצלנו הוא מקל להשתמש, להשתמש בנר של שבת אפילו כשהוא דולק בשמן שלו. בגלל שהוא מחמיר, מחמיר מאוד, בחילול שבת ובעונש של שבת שניתון להציל לבני אף